גם לקחה את זה לכיוון אחר, וגם הרבה צופים בבית, אז בואו תעשה לי סדר רגע. כן, אז זה הניסוח שכל דבר אני בונה חברות, קודם כל, בסדר? ואני חושב שגם אם אני יוצא עם אישי בחוץ, ואחרי חודשיים אנחנו גם מתנשקים ומתחבקים, אני עדיין לא מגדיר אותה בזוג שלי, ואני בונה איתה חברות. זה היה הדרך שבה ניסיתי להציג את הקשר שלי איתה, ובאותו שלב שהצגתי לה את זה, אני באמת באמת עדיין הייתי מלובט עם עצמי, אם זה נכון לי, אם זה הזמן, אם אני מספיק יציב בשביל להיכנס לזה, וכן, האם היא מתאימה לי כדי שאני לא סתם אהיה בקשר, ובדיוק בשלבים שהתלבטתי על זה והתחלתי לגבש החלטות כלשהן, זה נעצר באמצע בגלל ההדחה שהודחתי. ולצערי זה לא באמת, נתנו לי באמת כאילו להתבשל, כאילו, בסופו של דבר בן אדם בונה קשר, וזה תהליך. ואם לא תיתן לתהליך הזה להסתיים, אתה לא יכול להפיק שום לקח על ההתנהגות של הבן אדם. עצרו לי תהליך אחרי צעד אחד של ניסיון, או שתיים, אני לא יודע מה בדיוק ראו, עוד לא הסתכלתי, אבל פשוט עצרו את התהליך באמצע. בסופו של דבר אנשים צריכים להבין שגם אחרי המילים ואחרי הדברים שנאמרו, ישבנו, פתרנו, הגענו להסכמות, ואני מבטיח לכל הצופים שנפגעו בשם המילי. היא מאושרת, היא אוהבת אותי, היא באמת מאמינה בי, וגם אני מאמין בה, ואוהב אותה, והיא ילדה מהממת. היא לא נפגעה ממך אבל משהו? באותו רגע היא כן נפגעה, והיא גם אמרה לי, נפגעתי, איך אני יכולה כאילו להיות החברה הכי טובה שלך, בזמן שאני מרגישה שאני בזוגיות איתך. משהו כמו שעתיים אחרי השיחה הזאת, היא חזרה אליי וישבנו בגינה, ואמרתי לה, אני לוקח את המילים האלה בחזרה.